tables which we have assembled, it is our estimate that 4% of the American people own 85% of the wealth of America, and that over 70% of the people of America don't own enough to pay the debts that they owe. How many men ever went to a barbecue and would let one man take off the table what's intended for 9/10 of the people to eat? The only way you'll ever be able to feed the balance of the people is to make that man come back and bring back some of that grub he ain't got no business with. על פי ארגון הצדקה, אקספאם, 42 עשירים מחזיקים כיום בכמות עושר זהה לזו שבידי מחצית מהעולם. 82% מהעושר העולמי שנוצר ב-2017 הגיע לידם של אנשי המיליון העליון. אבל מה? הם אומרים גם ש-50% מהאוכלוסייה נהנו בתקופה מגידול בעונם. כלומר, יש גידול בעון, ואני רואה פה באגף הסוציאליסטי, אז מה? הרוויחו כסף! אני יכול להגיד לך משהו. עשירים, בוא נפרגן להם, כל הכבוד לכם. אני יכול לדבר? כן. תחליט אחרי זה מה שאתה רוצה. דבר, דבר. 8 מיליארד, צריכים להחליט אם זה מתאים להם ש-42, 10, 20, 30, 42 אנשים ישלטו במחצית מההון האנושי. אין סרט שזה נורמלי, ובזה אני מסיים. את השאר תעשה מה שאתה רוצה איתו. אני חייבת להגיד שאני... 42, אני מזכיר. לא 4,200. ואני להסכים. לא 42 אלף. מה אתה מציע לעשות? לקחת להם? החבר'ה פה באולפן ומי שבקונטרול... מה אתה מציע לעשות? אבל אני, יש פה עוד אנשים. השיטה דפוקה. אני, יש פה עוד אנשים. תודה, אני כן כפרה עליי. אני חייבת לומר ככה. אני לא סוציאליסטית, אני קפיטליסטית בכל רמה חבריי. אני סוציאליסטית. כשבן אדם אחד יש לו הון יותר מלייבשת, יש פה משהו... נכון, בעייתי. בעייתי. חיים שלי, את. זה נכון? אז תרשו לי להציע הצעה אחרת. אני שומע את אני ואת חברה, ואני מצטמרר. זה מזכיר לי את זה שהגז צריך להישאר בים. זה מזכיר לי מה קרה שם. תנו לו לדבר! תגידו, אי אפשר... לא נוכל לסיים פה משפט אחד. מזל אוויר, תנו לו לדבר! בדיוק. זה מזכיר לי מה קרה כשהממשלה החזיקה במפעלי ים המלח. אני אומר לאנשים האלה... עכשיו מפעלי ים המלח... אני אומר לאנשים האלה, כל הכבוד. תותחים, חרוצים, תגידו, שום מילה, אבל רגע, אני רוצה לדבר, אחרי זה שאלה קטנה, גלית. תותחים, חרוצים עם ידע שהם הקטר של האנושות, ובזכותם רמת החיים ושל שכמותם עולה בכל העולם. מגיע להם מחיאות כפיים, שנאת העשירים שהתפתחה פה נובעת מקינה, נובעת מתסכול, ונובעת מניסה, ניסה סמוטית מעוותת, ביל גייטס, זה לא עשיר, זה חזיר. לא, זה לא חזיר. ביל גייטס מאכיל את אפריקה. אני לא חושבת שצריך לרדת עליהם ספציפית פרסה. הם משלמים מיסים, אדון ריקלין. משהו, נראה. אתה לא מכיר את הביטוי, כסף מגיע לכסף, כסף מגיע לכסף, כי יש מישהו שדואג שהכסף יישאר אצל מישהו אחד ולא יהיה אצל מישהו שני. מה את מציעה לעשות? זה לא קשור, זה צריך.